ברשות מורי ורבותיי, ברשות הרבנים וכל הקהל הקדוש השם עליהם יחיו. שבוע שעבר עוד וגם במוצאי שבת, גם ביום ראשון, היינו בתפילות ובעוונות ניצחו הרעילים את המצוקים ונשבע ארון הקודש. העולם, כמו שאמר כבוד הרב שיחיה, העולם שלנו הוא עולם אחר כבר. לפני שיתחיל לדבר על מרן, אומר רעיון שאמרתי אותו בפני מרן ואישר אותו. הגמרא אומרת, שמעון העמסוני היה דורש כל עתים שבתורה. כל מקום שכתוב את, בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ, היה דורש. למה את? מה בא לרבות? היה מוציא כל דבר דרשה. כל עתים שבתורה, זה עמל גדול. עד שהגיע לפסוק את השם אלוקיך תירא, הוא פירש. עזב את הדרשה. פחד. מה לרבות לפני השם? את השם. לפחד מהשם. את השם לך תראה. יש דבר שאפשר לשים אותו על יד השם? חס ושלום. נבהל. פירש. אתם יודעים מה זה פירש? לא רק מהדרשה של את השם. את כל העתים. כי אי אפשר. אם את זה בא לרבות, גם פה בא לרבות. אם כאן לא בא לרבות, עזב את כולם. כנראה שתלמידיו חסו על מעשי אדם, על כל מה שאמר. לדרוש כל עתים שבתורה, אתם יודעים כמה עת יש בתורה? כל אחד למצוא מה בא לרבות, ועכשיו לעזוב את כולם. הוא הרגיע אותם, אמר להם, כשם שאני נוטל שכר על הדרישה, כך אני נוטל שכר על הפרישה. על הדרישה שדרשתי זה לימוד תורה, יש לי שכר. ועכשיו למה אני פורש? לשם שמיים. כי אני מפחד, מה אני אדרוש לפני את השם? אז גם זה, גם על זה אני אקבל שכר. עד שבא רבי עקיבא ואמר, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. כלומר, שרבי עקיבא כוחו גדול. זהו רבי עקיבא, הוא יכול. רבי עקיבא שמשה רבנו עלה למרום והשם הראה לו דורדור ודורשיו דורדור ומנהיגיו, הגיע רבי עקיבא, אמר משה לפני השם, יש לך את זה, יש לך רבי עקיבא ואתה נותן תורה על ידי? והקדוש ברוך הוא לא ענה לו על זה, כן או לא. אמר לו שתוק, כך עלה במחשבה. זה רבי עקיבא. הוא היה לו כוח. אמר, כן, אני אדרוש גם את זה. לא תשנה ממה שהתרגלת לדרוש. מה זה את השם לך תירא לרבות תלמידי חכמים. ממילא גם כשכתוב ואהבת את השם אלוהיך, את לרבות תלמידי חכמים. בפשטות מבינים ששמעון העמסוני, שגם הוא מגדולי התנאים, נרתע ונבהל מלדרוש דבר שיהיה את על יד השם לרבות. בעקיבא אמר, כן, תמידי חכמים. אבל הייתה לי קושיה גדולה. ריבונו של עולם, אתה רוצה ללמד אותנו יראתם של התמידי חכמים, שנפחד מהם. אתה רוצה ללמד אותנו אהבתם, שזה כתבת ואהבת את השם אלוקיך, שנאהב את החכמים. היד השם תקצר, התורה רחבה מן ים, חסר איפה ללמד. למה צריך להכניס אותנו בדוחק ובצער? לשים את העת הזה ליד השם אלוקיך. את השם אלוקיך, ואהבת את השם אלוקיך, את השם אלוקיך תירא.
ככה לשים עד שאפילו אחד מגדולי התנאים, שמעון המסוני, נבהל מלדרוש את זה. עד שבא בעקר, בשביל מה? יכתוב את זה במקום אחר. יכתוב פסוק מיוחד, כמו שכתוב, ואהבת לרעך כמוך. יכתוב, ואהבת לחכמים, ואהבת... תורה יודעת למצוא את המילים הנכונות והראויות. אז אמרתי פירוש, זה לא פירוש שבא מעצמו, זה פירוש שבא אצלי מן המציאות. אמרתי בסייעתא דשמיא, ומרן עליו השלום הסכים ונענה בראשו. גם אמר לי שזה נראה לו שזה האמת. אמרתי, יש פה לא סתם מחלוקת אם לדרוש ולא לפחד, או לפחד ולא לדרוש. יש פה משהו יותר עמוק. שמעון העמסוני הבין שאת השם באה העת לרבות המתחכמים, שגם אותם תפחד מהם, גם אותם תאהב. אז הוא אמר, זה קשה לי, למה פה? ועקיבא אומר לו, לא, לא זה הפירוש. זה לא באה העת הזה לרבות שתאהב את החכם ותפחד ממנו. יש פה משהו אחר. יש פה קושיה אחרת, ואהבת את השם לך, איך תאהב את השם? איך, אתה מכיר אותו? יש לנו מושג מה זה השם? יש לנו איזה ציור שייך, אין לו גוף ולא דמות הגוף, ואין דמיון ואין ציור ואין השגה ואין כלום. אין לנו שום דבר, שום תפיסה. רק אמונה שבלב. אז איך נאהב? אדם אוהב אדם אחר, אוהב את בנו, הבן אוהב את אביו. הוא מכיר אותו, הוא יודע מה הוא עשה בשבילו, הוא יודע מה הוא נותן לו, מה לא נותן לו. אוהב אותו. אדם מפחד. מפחד ממישהו שהוא מאוים. ממישהו שעושה מעשים נוראים. מישהו שהוא עם נשק ויכול לראות בו ויכול להקות אותו עם איזה דבר. יש לו איזה ציור. יש משהו שהוא מביא את האדם לכלל פחד. אבל את השם אלוקיך תראה איך יראים מהשם, איך, ממה, מה רואים, מה יודעים. אומר רבי עקיבא, בשביל זה כתוב את השם, ללמד לנו איך מגיעים לראות השם. כמו אדם שרוצה לעלות לגג ואין מדרגות. אז מה עושים? מביאים סולם, משעינים אותו אל הקיר ועולים. צריך פה לעלות לאהבת השם, שלא יכולים, בטבע אי אפשר להשיג אהבת השם. צריך לעלות ליראת השם, את השם לוקחה תראה, יראת השם. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ואי אפשר להגיע לפי הטבע. צריך סולם, מהו הסולם? אומר רבי עקיבא, זה התלמידי חכמים. כלומר, אם אתה אוהב את החכמים, אם אתה ירא מן החכמים, בסופו של דבר תגיע לאהבת השם ולאהבת השם. איך? פשוט. אדם מתחיל לראות את החוכמה שבחכם, את הדבקות שלו שבתורה, את אהבת השם שבו, איך שהוא עובד את השם בכל ליבו, בכל נפשו, בכל מאודו. הוא רואה את היושר שלו, כפי שכבר אמר הרב שיחיה. הוא רואה את הגדלות, בכל התחומים, לאט לאט נבנית איזו הערצה בליבו לחכם הזה. מתחיל להריץ אותו. ומזה יוצאת אהבה עזה, אוהב אותו. אחר כך גם מתחיל לפחד ממנו. הוא כזה גדול, הוא כזה צדיק, הוא כזה קדוש. יכול להיוצא מפי ויעשה. מתחיל לפחד ממנו. עם הזמן הוא אומר, למה אני כל כך אוהב את האדם הזה? גדול הזה אפשר לאהוב אותו כי הוא בן אדם, אנחנו משיגים אותו, מבינים מה הוא, קצת, לפחות איזה ציור. אז יכולים לאהוב, יכולים גם לפחד. אבל אתה אומר, למה אני פחד בעצם מזה? ואז אתה אומר, פני גדלותו בתורה, פני דבקותו בשם, פני דקדוקו במצוות, פני המידות הנפלאות, פני המעלות הגדולות.
אז כל מה שאני מעריץ ואוהב את הגדול הזה, כי הוא לומד תורה, כי הוא אוהב השם, אז איך השם בעצמו? מזה מתפתחת אהבה לשם. מזה מתפתחת יראת השם. אני הרגשתי את זה בפועל ממש. כשהייתי מתבונן ומראה עליו השלום, שנים על גבי שנים, עד שהייתי מקבל יראה גדולה, פחד נורא, ואהבה אמיתית, ומזה הרגשתי שאני אוהב את הקדוש ברוך. תחיל להתפתח משהו. אז אמרתי את הפירוש הזה, שזה כוונת רבי עקיבא. זה לא מחלוקת אם יש לנו אומץ לדרוש או לא, לא. זה שני כיוונים שונים. ואפשר לומר שאחרי שרבי עקיבא חידש את הכיוון הזה, שזה לא בא בשביל התלמיד החכמים, אלא בשביל להגיע לאהבת השם, אתה צריך לעבור דרך אהבת התלמיד החכם. התלמיד החכם הוא הסולם לעלות, להגיע לאהבת השם. כשאתה אוהב את החכם, אתה מגיע לאהבת השם. כשאתה ירא מן החכם, אתה מגיע לאהבת השם. אני חושב גם שמעון העמסוני כבר חזר לדרוש וקיבל את הדרשה. ועל כן יש מצווה גדולה בהספד. אלו מה המטרה של ההספד? יש קרדי שכבי וקרדי חיי, אבל המטרה הכי גדולה והכבוד הכי גדול לנפטע עצמו, זה שעל ידו מתרוממים, מתחזקים בעבודת השם. על ידו אנחנו מוסיפים אומץ ועוז, וזה מוסיף עיקר וגדולה לצדיק. אז אם העיקר הוא להתרומם לעבודת השם, למה צריך לשבח את החכם? למה צריך להספיד ולספר? נשבח את השם, נשבח את המצוות, נספר במעלתם ומעלתה של תורה, ונתחזק. אלא זה הכרחי, כי לא נוכל להגיע לאהבת השם, ולא נוכל להגיע לראות השם, אם לא נתחיל באהבת החכמים ביראתם. על כן ההספד הוא בא לחזק את האהבה הזאת לגדולים. ומזה מגיעים לחיזוק באהבת השם. כל מי שהיה רואה את העמל הגדול והעצום שמרן השקיע בתורה, כפי הנראה לפחות 85 שנים, אם הוא יותר, אדם מתחיל ללמוד תורה בגיל 4-5, עד הגיל 86 שנים, של תורה. הוא לא התחיל ללמוד כשהיה בגיל... הוא היה גדול גם כשהיה קטן. אמר לי פעם דיין שישב איתי כמה שנים בדין, שהוא מירושלים באביב, הרב השלום, למד עם מרן הרב מהחדר, מהתלמוד תורה, מהכיתות הקטנות. אמר שהוא פעם שאל את אביב, איך היה חכם עובדיה כשהיה קטן? אז אביב גער בו, חכם עובדיה קטן? מכיתה א' ב' כבר יזקן. אמר לו, מה פירוש? אמר לו, תמיד היה פרוש, הולך לבד, יושב לומד, לא משחק, לא מדבר. מעולם לא היה קטן אדם. בוצין בוצין מכתפי ידיה. מאז שהוא היה תינוק, ככה העיד אחד שגדל איתו כל השנים. ככה מעידים כולם. זה לא פלא לשמוע שמגיל קטן היה גדול. ראינו גדולים ממנו בעשרות שנים, והיו נכנעים לפניו ומתבטלים לפניו. הגאון רבי עמרם אבו רביע עליו השלום, רבה שפתח תקווה, אדם גדול גדול היה בתורה. היה בקי, עידו עליו, אני נבחנתי אצלו, עידו עליו שיודע את כל היורד העם מילה במילה עם כל הנושא כדי. וגם גדול בכל. והיה מבוגם מרן הרבה, והיה מתבטל לפניו כקליפת השום. לקח ממנו הסכמה לספרו. נתיבי עם, שהספר הלכות שמנהג ירושלים.
ספר נפלא בפני עצמו. ופעם אחת כשהייתי אצל מרן, ראיתי בספרייה נתיבי עם, הייתה לי סקרנות לראות אם זה הספר שהרב אבו רביע שלח לו. פתחתי וכן, ואני רואה הקדשה, ואני מכיר את הכתב יד של מרן. ומה הוא כותב למרן? לכבוד גאון הדור. ואז הוא כותב את השם שלו. עשיתי חשבון, התאריך שהוא כתב המילה הזאת, גאון הדור, והזמן שמרן, הוא היה בן 40 שנה מרן. רבותיי, בן 40 שנה, אברך בכל זאת. כבר כתבו עליו גדולים, גאון הדור. תוסיף על זה עוד 53 שנים בגדלות, להיכן הגיע. הוא היה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. ההסתכלות שלו הייתה אחר. הלימוד שלו היה אחר. ידיעת התורה שלו. גם בגיל הזה, מעולם לא מצאנו דבר שנעלם ממנו. כשבאנו בשאלות, עד כמעט עד זיבולה ואת ראית. תמיד אמר, תעיין בזה, תעיין שם, תעיין. גם כשלא היה לו כוח להאריך, היום קצת. היו לפעמים דברים שאדם, היה מקרה שאני כמעט, אני אומר לכם באמונה, כמעט נפלתי. לפני הרבה שנים, כשהוא החליט להקים את הבדין. דיבר איתי בהתחלה לבד, אמר לי שהוא רוצה להקים בדין לממונות, ובדין לכשרות. והוא רוצה שאני אהיה בפנים. אז עוד הייתי דיין בפתח תקווה. ואני אמרתי למרן שימחל לי, אני לא אוכל להיות בבדין לכשרות. אין לי אפשרות. כי אני יודע שכשרות צריכה מסירות נפש. ואין לי אפשרות. יש עלי עול של בית הדין של פתח תקווה. יש עלי עול של בית הדין לממונות בני ברק שאינו יושבים. הרב רבי מאיר מזוז ובאברהם תופיק ואני. ויש עליי עוד כמה עולים, איך אני אוכל, לא אוכל להתמסר לקשרות. כשהסברתי לו הכל, הסכים. אמר לי, אתה צודק, אז תהיה איתנו בבית דין לממונות. אמרתי לו, טוב. אחר כך כשנאספו כל הרבנים שהוא קרא להם, אמר להם ככה. אמר, פלוני, שכנע אותי שהוא לא יכול להיות בקשר. הוא יהיה איתנו בממונות. ואז פתאום הוסיף, אומר, אבל אני מבקש ממך, שאם ירצו את עצתך בקשרות, אל תמנע מהם. אמרתי אותו. זה היה כדי, ממש כמו רוח הקודש. כך היה המציאות אחר כך שנים, שאני הייתי מייעץ אותם איך ל... ופתאום הוא הוסיף, אמר, אני רוצה שיהיה גם בדין למקוואות. זה אנחנו עמדנו, לא הבנו. אף פעם לא שמענו בדין עם מקוואות. אז אחד מהחכמים אמר לו, הרב, מה זה בדין עם מקוואות? אמר לו שיש רבנים שעונים על השאלות ובודקים. אמר לו, לא, מחילה מקוותך. אני רוצה שיהיה בדין. אמר לו, אבל... אמר לו, לא, אם זה רב אחד, הבלנית או זאת ששאלה יכולה להכחיש אותו. עד אחד בהכחשה, לאו כלום הוא. אבל בדין אי אפשר להכחיש. ואני, יצא לי מהפה, הייתה לי ידיעה על דברים של בנו של הנודע ביהודה, או תלמידו, בעל תשובה מהבא, תלמידו. שיש לו תשובה נפלאה שדיברתי בה לפעמים עם כמה גדולי הרבנים, ואף אחד לא ידע מה התשובה הזאת. הביא אותה הרב, התשובה בתחילת יורדי עשם, מה לא מצויים בו? ורציתי להגיד לו את זה, זה נוגע לעניין. מה אמר שם? שם היה מעשה. שוחט של העיר, שחלה ונטה למות. ולפני מותו קרא, ביקש שיבוא הרב. יש לו מה לבקש ממנו. בא רב העיר, אצל שוחט העיר. מצא אותו שכיב מרע.
מה רצונך? אמר לו, אני רוצה להתוודות, ואני הכשלתי את הרבים. בעוונותיי, כשהייתי, הייתי רגיל לשתות שתייה חריפה, וכמה פעמים שתיתי יש, ושמחתי הבדיקה, ואני יודע שהיו פגימות, ולא עוד, אלא גם השחיטה האחרונה שעשיתי לפני כמה ימים, הסכין הייתה פגומה. והתחיל לבכות במר נפשו. הרב אמר לו, תחכה רגע, מיד יצא. אמר להם, רבותיי, תכריזו, כל מי שנשאר לו בשר מהשחיטה האחרונה, יזרק כלב, תשליכון אותו. זה נבלה. וכל הכלים צריכים להגעיל. לא לבד, מי שעכשיו רוצה לבשל, יגעיל. למה? אחר כך אני אסביר לכם. חזר אליו. עשה איתו וידוי, בכה איתו, קראו קרי עצמע והלך. הרב הלך. יצא. בסוף אותו שוחט לא מת. חזר ורפע לו. כנראה בזכות הוידוי אולי. אחרי יומיים שלושה התחזק ועמד על רגליו ויצא. הוא יצא וכולם אומרים לו, לא, אדוני, אתה לא מתבייש, איך עשית לנו ככה? חלת, אני? חס ושלום. אתם חושדים בי? אני צדיק גמור. אבל הרב אמר לנו בשמך, אמרתי, בוא נלך הרב. אמר לו, אדוני הרב, אני אמרתי? אמר לו, כן. חס ושם, כבודו משקר. אני לא אמרתי דבר כזה. אמר לו, למה אני אשקר? מה יש לי איתך? אמר לו, כבודו משקר. אני מעולם, תמיד הסכין שלי, הטובה שבסכינים. הבדיקה שלי אין כדוגמתה. חלילה לי. אתה מדבר סתם דברים שלא היו, לא נראו. והרב עומד על דעתו. היו גדולים באותו אזור שאמרו, אי אפשר לפסול. עד אחד בהכחשה. אם היו שני עדים, הוא לא יכול להכחיש. אבל עד אחד לא יכול לחייב. לא יקום עד אחד. רק יכול לחייב שהוא אהב, אבל לא ממון. גם אי אפשר לפסול אדם בעד אחד. הגאון בעל תשובה מהאבא אומר, זה לא נכון. הרב כן נאמן. למה? פני שהרב הוא לא סתם עד אחד. הרב, כל אנשי העיר קיבלו אותו עליהם. המשנה אומרת, בסנהדרין, נאמן עליי אבא, נאמן עליי אביך, אם אדם מקבל עליו אפילו אחד, דינו כמו בדין שלם, אפילו קרוב, אפילו תרתי לרעותה. דינו כמו בדין, הוא לא יכול רק להכחיש, הוא לא יכול להתפטר. אומר, האנשים האלה קיבלו עליהם את הרב למורה הוראה שלהם, כל מה שיאמר, אי אפשר להכחיש אותו. צריך לפסול את השוחט. עכשיו, הרב אומר שבדין למקוואות, שאם יהיה אחד, ישאלו, אמרתי לו, מחילה מרבנו, יש תשובה, עוד לא גמרתי תשובה מהאבא, עוד לא, לא סיפרתי, לא שוחט ולא שיקור. רק אמרתי, יש תשובה עוד לא שם. אמר, אתה מתכוון לתשובה מהאבא, סימן פלוני. נתן לי גם את הסימן. אמר לי, הביא אותו הפתחי תשובה, והביא אותו ספר זה וספר זה. נכון. אבל אין הלכה כמותו. והתחיל להגיד לי, הפוסקים שחלקו עליו, נדמה לי שמנה 14 פוסקים. אני כמעט באמת. אותו יום, כמה שידעתי, אז זה דבר שבא באקראי. הוא לא שיעור שהוא הכין. יושב מומר נעשה, ואני הקשיתי, והוא דיברתי עם גדולי עולם, דויית, הוא גם התשובה מהבא. הוא הביא איזה 14 פוסקים, וכל אחד אמר הסימן. אין כזה דבר בעולם. אין כזה דבר בעולם. בכל העולם כולו אין דבר כזה. זה דברים שיוצאים ככה באגב. התורה כולה מונחת. לפעמים אנחנו אומרים ספר תורה. זה רק ספר תורה, זה ספרייה של מאות ואלפי ורבבות ספרי תורה. זה הרב הזה. היינו איתו במכירת חמץ, הרבה שנים אני השתתפתי עם הרב
במחירת חמץ הוא נוהג לעשות בית דין בשביל למכור החמץ עליו השלום. היה יושב איתנו בבנימין לוי ואני יושבים ביחד. פעם אחת הרב יחר ובבנימין היה אומר לי מאוחר, מאוחר. הוא יובכי בשעות ובזמנים. הגענו בבנימין לוי שיחיה. אמרתי לו, אבל הרב יודע, הרב שם לי בו, הוא לא מסיע דעתו משום דבר. הכל אצלו מסודר. אם הוא עוד לא בא, אין לך מה לדעות. אבל מאוחר, תראה, השעה ככה וככה. סוף סוף הרב בא, הוא שמח. הרב בא התחיל להגיד לנו דברי תורה. וזה בבנימין, בוער כאש, עוד מעט יעבור הזמן. אני צריכים כל חמץ שכולם. מה נמכור אחרי שיזמן יסורו? הוא התבייש לו מעל הרבי, הוא לוחץ עליי שאני אגיד. כל רגע הוא דוחף אותי, תגיד. אמרתי לו, בבנימין, אם הרב אומר דברי תורה, והוא רגוע, תהיה רגוע. ועוד פעם, הרב אמר לו, מה יש לך היום, בבנימין? מה יש היום? מה יום מיומיים? אז הוא התבייש להגיד, אמרתי לו, הרב, בבנימין חושש שמני אחר. הסתכל, ואז אמר לו, תדע לך בני, המחלוקת שמרן אברהם והגרה, רב פלוני ככה, פתח הבית, פתח הדביר, ובית דוד, ובי, והחידה, ובחיים פלאג'י, והתחיל לספור פוסקים, שסורי, לפי כל אלה, מותי שאנו עוד כמעט שעה. אנחנו לך תחילה, אבל זמן, יום גדול. אמר בבנימין, ברוך השם שדחקתי, קיבלנו שיעור שלא שמענו. וזה ככה, כאילו אחרי, חושבים, רואים אותו ככה, כאילו חושבים, לא יודעים מה מסתתר אחרי כל מילה, כל התורה. פעם כתבתי הקדמה לספר, היו פעם, עשו ספר, שיעורי הרשל. עשו כמה קרחים, שיעורים שהיה אומר בלוויין, בזמן שהיה מעריך, בפלפולה דהורייטה. עשו מזה ספר, ביקשו לכתוב. כתבתי שאצלי מצטייר, כאילו בשעה כשאני רואה את התשובות שמראה, את העושר הגדול, זה כמעט לא נתפס. מצטייר לי שכאילו כשמרן לומד איזה סוגיה, באים כל הספרים שדיברו בה, אומרים לו רבנו, גם אני כתבתי על זה, הנה מה שכתבתי, בא אחר, בא החידה, אומר לו, הנה אני כתבתי זה, בא פתח הדביר, בא בית דוד, בא בחיים... אני כתבתי, ואז הוא מסדר אותם, טוב, לאט לאט, תעשו תור, ואני אסדר הכל. והוא מסדר אחת, אחת ושתיים, אחת, הוא מסדר אותם. אחרי, פשוט לא מובן, איך בכל דבר, לא שמענו ולא ראינו כדבר הזה. עד שהגאון הגדול, רבי שלום משאש עליו השלום, סבדי משפטים שהיה, מגדולי הגדולים שבדור. והוא שפט את ישראל בבתי הדין במשך עשרות שנים. עוד במרוקו וגם כאן. והיה מבוגר ממרן הרבה. והיה נכנע ומתבטא לפני מרן בהלכה. לא יאומן כי סופר. בכל הדברים החמורים. הוא כתב עליו ממכתב שנתפס בחלקיות של יביע עומר. יחיד בדורו ובדורות. מי יכול להעיז לכתוב מילה כזאת? יחיד בדורו ובדורות. כי באמת דורות רבים. היו גאוני ארץ בכל העדות. גאון כזה לא ראינו דורות רבים. ספרים כאלה כמו אבי אומר לו היו דורות רבים. ספר כמו תאורת הבית לא היה... לא יודע אם היה פעם דבר כזה היחוד. זה דברים ש... שאין, השכל של אדם לא תופס מה שקורה כאן. וזה בבקיאות שהייתה מפורסמת, שהייתה מיוחדת. אין כמעט חכם בכל הדור שלא נהנה מהבקיאות שלו של יביע עומר ותעת הבית. אין חכם שלא ישתמש בספרים האלה. יש שמשתמשים בהם
בגלוי כמו שצריך ומביאים אותם, ויש שמביאים ומעלימים מאיפה לקחו. אבל מן הבאר ההיא ישקו העדרים, כל העדרים. פעם עליו השלום אמר לי, ראית? בספר פלוני הביא חלקים שלמים שיביע אומר ולא כותב מאיפה לקח. אמרתי לו, כבוד הרב, מחילה, כולם מביאים, רק יש שטורחים לכתוב ויש ששוכחים לכתוב, וצוחק. אין מי שלא נהנה מהספרים. ואני רוצה לומר לכם, שההתפעלות הגדולה שלי, יותר מהעיון שלו, יותר מאשר מהבקיאות שלו. הבקיאות שלו היא באמת גלויה לעין כל העולם. אבל אנשים לא שמו לב, ולא יתעוררו על הבקיאות המיוחדת שהייתה, על העיון המיוחד. תודה רבה. העיון שלו, אני חושב שבכלל לא שייך לדור. הוא לומד את ראשית תחילת הלימוד שלו כמו אחד הראשונים. זה דבר, ראיתי אותו בעיניי. אספר לכם דבר או שניים. אני כתבתי הרבה על נת ברנת. היה לי מסע ומתן גדול עם מורנו הגאון הגדול בשלום השס. הוא כתב ספר מזרח שמש על ירדעה בצעירותו. והערתי עליו. הוא כתב שנת ברנת גם לפי מרן אסור בבישול לך תחילה. ואני כתבתי להתיר לדעת מרן. כתבתי לו תשובה ארוכה, והוא ענה לי תשובה עוד יותר ארוכה, ועניתי לו עוד תשובה, וענה לי עוד תשובה ועוד תשובה. איזה ארבע תשובות כל אחד. יש איזה אברך שפעם לחית, ועשה ספר שלם על נת ברנת. כי אני חשבתי שכבר לא ינחנו מדבריו ומדבריי, עד שלא ינחנו דבר גדול וקטן. התפסתי את זה בספר, בשמע שלמה, חלק בית, וכשהרב כתב לי הסכמה עליו השלום, הוא כתב בעריכות, הביא את העניין, אמר ראיתי מה ש... הוא אמר, והסכים, כמו שכתבתי, הוא אמר, וכתב, אל תירא כי עמך אני. והביא, הוסיף עוד דברים שאנחנו לא ראינו, לא בשלום, ודאי לו אני, בעריכות. אחרי זמן נפגשתי עם בשלום עליו השלום. אמר לי, ראיתי שרבי עובדיה הסכים איתך, אבל אני עומד על דעתי. אמרתי לו, אני יודע, הרב. אמר, אבל למה כתב אל תירא כמכני? מה זה אל תירא? בכי אני מפחיד אנשים? הרגשתי עליו השלום שקצת הוא חשב, אולי יש פה איזה נימה של זלזול חלילה. ומאת השם, חשבו יקדים רפואה. שבוע או שבועיים לפני כן ראיתי תשובה של הרדב"ז, שהוא כתב למר אשדם. הרדב"ז היה גדול הדור. הוא היה יותר מבוגר גם ממרן השולחן ערוך. מר אשדם היה צעיר באותו דור. והיה לו ויכוח עם חכם אחר. ושלח את הדברים, מר אשדם שלח לשאול את פיו של הרדב"ז. הרדב"ז עונה לו, אל תירא כי עמך אני. הצדיק אותו. אמרתי לו, זה הרדב"ז כתב ככה. הוא שמח. הרדב"ז כתב את זה, בדל בעובדיה משם לקח. הוא יודע הכל, אין בעולם דבר שאינו יודע. משם לקח. זה נתן לו כל התורה. זאת אומרת, זה לשון שמשתמשים בו, אז זה לא פגיעה. והנה, עברו עוד כמה ימים, והתקרב ניסן, והייתי אומר שיעורים באיזה כולל. עלה בדעתי לברר את ההלכה של נת ברנת בפסח. כל מה שכתבנו על נת ברנת ביסורים, בשאר איסורים, בפסח כתוב שנת ברנת מותר. יש פה תמיהה עצומה. הרי פסח, חמץ ופסח אסור במשהו. מה זה משהו? אפילו אחד מאלף. נת ברנת אין בו אחד מאלף. מה זה נת ברנת? נותן טעם, בן נותן טעם. הטעם הזה עבר פעמיים, שלוש, כבר אין בו אחד מאלף? ודאי יש, איך מותר?
והסתכלתי בראשונים, ועמלתי, באמת עמלתי ועמלתי שלושה שבועות בלי הפסקה. ויש איזה רמב"ן מעניין, קראתי אותו לפחות 15 פעמים, עד שישבתי אותו, אבל עדיין לא תורץ, עד שהוספתי מכאן ומכאן, ובניתי כזה בניין יפה, ככה היא נראה לי, ואמרתי שיעור לאברכים, והיו שמחים איתי, וכשבאתי ערב פסח למכור את החמץ אותה השנה, בדרך כלל אחרי מכירת חמץ הרב היה במצב רוח טוב. אמרתי, אני אגיד לו את החידוש הזה. אמרתי לו, אני יכול ברשות מרן לומר איזה... כן, תגיד. אמרתי את החידוש, אבל אמרתי אותו ככה בראשי תיבות. רק קודם, איבעיתי מה, כי הכל הוא יודע. איבעיתי מה משום שאני מפחד ממנו, איך אני אגיד את ה... לא הרחתי. אחרי שגמרתי לומר, אמר לי, כן, אתה צודק. כך כתב הרמב"ן. ואז הוא אמר בעל פה מילה במילה את דברי הרמב"ן על חולין. אני התאכזבתי. אמרתי, סימן, הרמב"ן הזה אני מכיר אותו, למדתי אותו. אם הוא אומר לי כך כתב הרמב"ן, זאת אומרת, לא הצלחתי לפרש את מה שרציתי. אין לי אכזבה. עוד פעם לקחתי אומץ, אמרתי לו, מחילה, אני מבקש מחילה. אני רוצה לחזור. הוא צחק, אמרתי לו, תחזור. חזרתי הפעם קצת, קצת, ככה הרחבתי, גמרתי, הוא שותק עד שתגור. גמרתי, אמר לי, כן, זה מה שכתב הרמב"ן. אמרתי, הלכה חמורך טרפון. היום לא, יצאתי משם בפחי נפש. מה לעשות? לא הצלחתי להסביר לרב. ונסעתי, נשקתי את יד הרב והלכתי. אותו יום ערב פסח לא היה זמן, מחורת אני אמרתי. אם הרב אומר פעמיים, כך כתב הרמב"ן, זה לא סתם. אני למדתי את הזמיים, למדתי. מי אני ומי לימודי. קחתי את הרמב"ן, התחלתי לחזור. אמרתי, אם הרב אומר, יש פה משהו, חוזר, חוזר, כל אותו הלילה. תאמינו לי באמונה שבסוף כל מה שאמרתי כתוב ברמב"ן. ואני למדתי אותו 15 פעם ודיברתי בו ולא ראיתי את הדברים. ועכשיו שהוא אמר לי וחזרתי וחזרתי בסוף. אבל הוא, מה ההבדל? אני אחרי חודש, אחרי שכמעט שיברתי את הראש שלי, סוף סוף מצאתי מה שהוא אמר. אבל הוא כשקרא את הרמב"ן ככה הוא הבין, מכתחילה. נפלתי בכזה שבירה, בכזה חלישות דעת. אמרתי, אוי ואבוי, מה אנחנו לומדים? אנחנו רק מתבטלים, לא לומדים כלום. באמת, היה לי שבר. עד שאחר כך התחלתי עוד פעם לעודד. וחזיקה, סוף סוף צריך ללמוד מה לעשות. באשר הוא שם. ואז התחלתי לראות מה זה העיון של הרב. מה זה העומק. בדעתו תהומות נפקעו. העומק שלו אין לו גבול, הוא הרבה יותר גדול מכל הבקיאות שלו. יום אחד באתי אליו ונכנסתי ועמדתי לפניו והוא היה מעיין, ומי שראה איך כשהוא מעיין וכותב, הריכוז שלו זה גם כן אין לו דוגמה בעולם. עמדתי בלי גוזמה 10 דקות, ככה על יד השולחן. לא ראה ולא חלי ולא מרגיש. אחר כך עבר בנו רבי משה והראה שאני עוד עומד. אז אמר לו, אבא, אבא, פלוני נמצא כאן. אז הוא ככה, כאדם שנעור ממשנתו, לא משנתו, ממשנתו. ולא אמר לי אפילו שלום, מרוב ש... תשב, תשב. ונתן לי ספר חסד לאלפים, ישן, ככה פתוח, אמר לי, תקרא כאן. אני לקחתי את הספר, ואני לא יודע מה הוא מתכוון. אם הוא מתכוון שאני אקרא בקול, או שאני אקרא לעצמי. אני לא יודע מה לעשות. ולשאול אותו פחדתי, כל כך היה עמוק, אי אפשר לדבר. אז התחלתי לקרוא קצת בקול, ומסתכל בעיניים שלו, לראות אם הוא עוקב אחרי. ראיתי שהוא מקשיב, אז הרמתי את הקול. אני קורא, ורקובותה ידע לדע נחשן. אם תתעה באיזה מילה,
בטעם, בפסיק, רחם השם עם הבלבול הזה. אני קורא, והנה מצאתי שמי שהגעה בכתב יד. ונעמדתי. למה עמדת? אמרתי לו, אני חושב שיותר טוב בלי הגעה. למה אתה חושב כך? אמרתי לו, התחלתי להסביר. הוא מחשה עליי, דוחה אותי, ואני מבקש מחילה ומסביר. 20 דקות ככה היינו. ואני הולך כחוטי על הגחלים. הוא בסוף אמר לי, אתה צודק. הוציא את הדף שהיה כותב, ואני כבר גם כתבתי ככה, כמו שאתה אמרת. רק רציתי לחזק את הדברים, רציתי לשאת ולתת בזה. למה הכל זה? כי מזה אלו הערה נגד הבן איש חי. כדי לכתוב הערה, הוא כבר עיין מי יודע כמה לפני שבאתי. וכבר כתב ועוד חוזר. ואז הוא הראה לי את הבן איש חי שלו. וזה היה פעם ראשונה שראיתי את הבן איש חי הזה. שבן איש חי, שנתפס בימי הבן איש חי. גדול. כמו גמלה. והגיליונות גדולים. התחלתי להסתכל, מארבע רוחות, אין איפה לשים מחט. הכל מלא בכתב ידו של הרב הקטן. הפכתי דפים, דפים, אין מקום. הוא ראה שאני מסתכל ככה, מחפש מקום ריק. הוא אמר לי, תדע לך, שלימדתי את הבן איש חי בציבור 10 פעמים, מאלף ועד תו. והוסיף, ובכל פעם שלימדתי אותו, הייתי לומד את הכל מחדש, מהגמרה עד אחרון אחרון. ומזה יצא לי הערות. ואז הבנתי למה הוא אומר לי זה, כי בזמנו, וימררוהו ורובו, על הזה שהוא חלק הבן איש חי, רטפו אותו בלי גבול. החכמים העיראקים קינאו לכבודו של הבן איש חי, היו חושבים שזה זילותה, והוא עליו השלום כדי להראות שזה לא מתוך קלות ראש חלילה. אין בעולם מי שלמד בן איש חי כמו שהוא למד. 10 פעמים לימד וכל פעם חזר על הכל. והגאות, הגאות. לא סתם קם בחלק. בכלל הוא לא אף פעם לא מהיה ירא הוראה. זה דבר פלא שנראה ההפך העולם, אני אגיד לכם. הוא גדול הפוסקים בדור ובדורות. הוא פסק מה שלא פסק אדם מעולם, בכל התחומים. הוא כתב בלי גבול, בלי קץ. וכל פעם שהיה צריך לפסוק, היראה שלו גרמה לו שלמד את העניין בצורה הכי יסודית והכי רחבה, והגיע גם לאחרוני זמננו, אפילו אברכים. תראו בתשובות שלו, מזכיר אפילו אברכים בימינו, חכמים קטנים, מביא אותם. למה? כי אולי יש איזה סברה, ולא צריך לפסוק ככה. מרוב יראה, יראת חטא שהייתה בו, אין לה דוגמה בעולם גם. כל דבר צריך לעיין, לעיין. הוא ידע את כל ההלכות, את כל התורה, והלכות שבת זה משהו מיוחד. הלכות שבת, אני חושב אחד, לא יודע ממתי, אני אומר עליו תמיד, מיוסף ועד יוסף לא קם כיוסף. ממרן רבי יוסף קרו. ועד רבנו עובדיה לא קם כיוסף. אני בעיניי מצטער שזה מרן רבי יוסף קרו חזר לדור שלנו, בדמותו של רבי עובדיה. כדי ליישב את הקושיות שיקשו עליו. כדי לחזק את הפסקים שלו. ככה אני מצויר, אני לא יכול, לא יודע, אבל ככה מצטער. פעם אמרתי את זה לחתנו הגדול, אמר לי, אני גם, יש לי דמיון כזה, ככה הוא אמר לי. הוא אמר, אני אספר לך סיפור שידעתי, אבל הוא דייק אותו. תחילת כהונתו של מרן כראשון לציון ורב ראשי, לא עליכם חלה בעיניו, הפסיק לראות, בכלל. והרופאים לא ידעו מה לעשות. אמר לו לחתנו הגדול, בוא איתי לצפת. ישב שם 3 ימים. היה יושב כל היום על יד הציון של הבית יוסף. קורא משניות בעל פה, לא יכול לראות. ולומד הלכות בעל פה. ומתפלל. ביום השלישי בכה בכי גדול. התחיל לדבר עם אמר לו, רבנו יוסף קרא.
הספרים שלך אני לומד, פסקים שלך אני מפיץ, אני נלחם מלחמתך. ועכשיו אני אלך בלי עיניים? איך אני אלמד? מי ילמד? מי ילמד? ולא יצא משם עד שחזר לו מאור עיניו. מכוח מראה. וברוך השם ראה עד רגע אחר. בצורה ניסית. יום אחד באתי אליו בשביל דברים שצריך לדבר בהם, בהלכה וכדומה. הוא בא בנו רבי משה, יבדל לחיים, ואמר לי, בבקשה, בבקשה, תגיד לאבא, ככה על ידו, תגיד לאבא שייתן לי תשובה, הביא איתו איזה רצועות על זה. יש רצועות כאלה בצרפת, היום זה גם כל העולם, כשהבתים, אתה לא יכול לפתוח רק על ידי פעמון, שאתה מצלצל ופותחים לך. או מפתח. בשבת פעמון אי אפשר לעשות, מפתח אי אפשר לטלטל, אז שם המציאו איזה רצועות שנמתחים, של גומי כזה, ושמים המפתח בראשו, וחוגרים אותם במכנסיים, ממש לא סתם לשים, במקום חגורה. והרבה יתירו, ויש באו והחמירו, ושלחו לרבי משה שישאל את הרב. אמר לי, הם לוחצים עליי כבר כמה ימים, והרב לא רוצה לענות לי. אני אעשה, מה אני אגיד לו? אז אמרתי לו, למעלה, אמרתי לו, הם דוחקים בו, אולי הרב יגיד. אני אומר לו ככה, והרב עם הכיסא הסתובב, היה עומד ככה מולי, הסתובב לשם. ודעתי, מה קרה? חשבתי, אולי חס ושלום, אולי רגזתי אותו. אחר כך ראיתי, הושיט ידו, הוציא ספר. והסתובב בחזרה, זה היה קו החיים לחוד שבת, פתח, והתחיל לקרוא סעיף מיד. אותם אנשים שעושים מפתח בחגורה, אסור לצאת בו בשבת. מרן. ואני ככה עומד, מסתכל, אז הוא אמר לי, מה אתה אומר? ראה שיש, אני רוצה להגיד. אמרתי לו, אולי יש לחלק. מה תחלק? אמרתי לו, שם יש חגורה, והמפתח נוסף. כאן אין חגורה, אין חוגר. זה רק גומי. המפתח הוא החוגר, זה שונה. הרב מסתכל, מסתכל, והתחיל לומר ככה בקול. מרן כתב שאסור לצאת בחגורה. שלמה אמר, אומר שיש לחלק. ושותק. ועוד פעם, פעם שנייה, ואני לא עליכם. לא ידעתי איפה אני אשים את עצמי מרובו שם, עוד ידעתי מה רוצה. ובסוף סגר את הספר, ואומר לו לבנו, טוב, תעזוב אותי עכשיו, אני חושב צריך ללמוד. ולא ענה. אחרי יומיים, אמר לו לבנו, תגיד להם אותה. מה הפשט? האדם שיודע הלכות שבת, מה שאין בעולם, ודאי אין בעולם שיודע. כל הראשונים וכל התוספותים ורש"י יודע מילה במילה. כל השולחן ערוך לא צריכה למאמר. אדם שעסק בחושב מה שאי אפשר לתאר. שאלה כזאת, כל אחד מאיתנו, הוא משאל לך, יש סברה טובה, יש חילוק טוב, ואומרים, הרב, אם לא יבדוק את כל מה שיש על זה, הוא לא יורה הוראה. זה יראת העת. גדול הפוסקים, שכתב אלפי תשובות, הוא לא יורה, הוא לא ידבר. אתה אומר חילוק, והוא כנראה קיבל את החילוק. הוא גם בדי חשב אז. אבל עוד לא בדק. את בדיקה שלו, לא בדיקה שלנו. בדיקה שלו שחובקת זרועות עולם. זה יראת חטא שלא ראינו כדוגמתה. חבל הזמן. אם הייתי מתחיל לספר לכם מה היה בבת הדין, כל גדולי הדנים, כל בעיה חמורה, סיפורים שלמים, כולם עומדים מול עיניי. אנשים גדולים שזכיתי לשבת איתם, שהם ישבו איתו בבית דין בפתח תקווה, אחר כך אני זכיתי לשבת איתם, הם כבר הכירו אותו. כל שאלה חמורה, הכי חמורה, פונים לרעובד, אשכנזים, ספרדים, חסידים, כולם. ומעולם
לא נשארו בלי מענה. הכל ידע, הכל אמר, הכל פסק, ולקח עול ונשא באחריות בכל דבר. והיום למי אפשר להפנות? באמת אני אומר לכם, הרגשת החיסרון, החלל, זה עוד לא התחיל. אנחנו עוד נמצאים כמו חלום כזה, עוד מבולבלים. למי נפנה? מי יורה דעה ומי יבין שמוע? למי נפנה? כשתבוא שאלה. שאלות גם שפסקנו זה מכוח שהוא עודד, שהוא חיזק, שהוא תמך. ואמר תכתוב ואני אצטרף איתך. אז קיבלנו אומץ. יכולנו היום לאיך, איך נעשה? איך נעשה? למי נפנה? זה מצב נורא ביום. חיסרון. פתאום באה השמש בצהריים ונשאר העולם ריק מכל תוכן. צריכים להרבות תפילות. עד עכשיו היינו מתפללים שלא נתייתם ממנו, מעכשיו צריכים להתפלל שהשם מרחם על עולמו, שישלח לנו משיח. הוא שנשא את העול של עם ישראל על ליבו כל כך הרבה שנים, הוא ימשיך לשאת את העול הזה ויעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, ולא ישקוט ולא ינוח עד שהקדוש ברוך הוא יביא לנו משיח צדקנו ויושיענו ברחמיו לעיני כל חי ומהרה בימינו אמן. נפשו בטוב תלין וזרעו ירשת וזכותו תעמוד לכם ולנו לכל ישראל אחינו ונאמר אמן. רבי חנניה, חי העולמים. והחוכמה מאין תמצא ואיזה מקום בינה, אשרי אדם מצא חוכמה ואדם מפיק תימון ורב טובך, אשר צפנת לראיך פעלת לחוסים בך נגד בני אדם, הרביון מדשן ביתך ונחל אדם אחת השכים טוב שם משמן טוב ויום המוות ויום ולדו, המרחם על כל בריותיו ויחוס ויחמול וירחם על נפש, רוח ונשמה של אדוננו, מורנו ורבנו, עטרת, תפארת כל בית ישראל, מרן הגאון רבי עובדיה יוסף בן גורג'י. רוח אדוני תניחנו בגן עדן, מלך מלכי המלכים ברחמה ורחם עליו, יחוס יחמול עליו, חץ הימין יעמידהו, ומנחל עדניו ישקהו, ויצרור בצרור החיים את נשמתו, שים כבוד מנוחתו, אדוני הוא נחלתו, וילב אליו השלום, ישכבו ישלום, יכתיב יבו שלום הנוחם, ישכבותם הולך נכוחו, ובכל מנצל שכום ובכלל רחמים והסליחות, נאמר מן נפשו בטוב תמים את האור השארץ, וזכותו תעמוד לכם ולנו לכל ישראל אחינו. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, השלום ושלום, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, גדולים, מוכתנים, הם ונשיהם ובניהם תמידיהם וכל אשר להם. מלכה דעלמא יברך ידכון.
זכי את חון, ישמעאל בכל צרות חון, ברכון ותשתזבון מכל צרה ועקתה, וימם רד אדוני בשעתכם, ויגן בעדכם, פרוס סוכת שלמו עליכם, תא ביניכם ובינינו אהבה ואחווה ושלום ורעות, שיח שנת חינם מביניכם, יאמר די לצרותיכם, וירפא לכל תחלואיכם, ויאר אפלתכם, ויצליח פרנסתכם. אדוני לאהבותיכם, יוסיף עליכם ככם אלף פעמים, וברך אתכם כאשר דיבר לכם, ובא לציון גואל, בשובה ונחת, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. ערבית, מי שלא יתפלל.